ותראו את העוף החתיך שלי, האור זהוב ויפה, ותראו בנגיעה, אני מרגיש שהוא בדיוק פיצי ועסיסי. דבר ראשון שאני עושה בדרך לעוף בתנור שלי הוא לחתוך ירקות. עכשיו, הדבר המפתיע הוא שהירקות יצטרכו יותר זמן מהעוף כדי להתרכך. אז מה שאני עושה, אני אכניס אותם לתנור קודם כל לבד, שהם יתחילו לעבוד, ורק אז אני אוסיף את התרנגולת שלי. עכשיו, אני פה מפעיל לחתוך את הירקות גס, חשוב להשתמש בסכין טובה שתעשה את מלאכת החיתוך נוחה עבורכם, ובאמת אפשר להשתמש בכל סוג של ירק שאתם אוהבים. כאן עשיתי מיקס, הוספתי גם, בואו נקרא לזה, לירקות מסורתיים של בצל, גזר, תפוח, אדמה, בטטה, הוספתי גם שומר וקולורבי, וגם היו לי פה קצת שאריות מקרובית, אז אין סיבה שלא להשתמש בה. הירקות שלי חתוכים יפה, אז עכשיו מה שאני עושה, אני מזלף עליהם שמן זית ואני מטבל במלח ופלפל, וגם אני מוסיף קצת אורגנו מיובש, תבין שגם ירקות וגם מופרבים, ערבוב קטן, וזה נכנס לתנור ב-200 מעלות למשהו כמו חצי שעה. אוקיי, אז אחרי חצי שעה הירקות שלי הוצאתי אותם מהתנור, הם לא רכים לגמרי אבל הם כבר התחילו בישול, ועכשיו העוף נכנס מעל, אז אני הולך לתת לו טיבול עדין בשמן זית, מלח ופלפל, תכף אני אעשה אותו טוב טוב גם עם אורגנו מיובש, וזה ייכנס לתנור ב-140 מעלות לבערך שעה לבישול איטי של בשר העוף. אוקיי, סבב האפייה הראשון יסתיים, אז עכשיו העוף הוא נראה בהיר בצבע, אבל זה כי הוא לא חשפתי אותו לחום גבוה, והוא נראה מבושל יפה, ותכף אני אבדוק, לבדוק שהוא בדיוק עסיסי. אוקיי, תראו, עכשיו הוצאתי והכנסתי, ועכשיו אני ב-70 מעלות בדיוק, זה אומר שכל הבשר של העוף עשוי היטב, וגם עסיסי. אז עכשיו זה הזמן להכניס אותו לתנור לסבב השכמה קצר, וזהו. ועכשיו העוף יחזור ל-200 מעלות בערך 15-20 דקות, רק כדי שהחלק העליון יקבל השכמה. ועכשיו הגיע הזמן לפרוס, נכנס עם הסכין ופורס. וואו, תראו את העוף הסיסי הזה, פשוט מנה